נציב יום מרים בת מגיביה. הקדוש ברוך הוא יציל אותה מכל מיני צרות. שתזכה לעשות רצון אביה שבשמיים, יהיה לה בריאות הנפש והגוף, יראת שמיים טהורה, פרנסה טובה, בזיווג הגון מהרה, אמן ואמן. האדם מורכב מעליונים ותחתונים כאחד. הנשמה מקורה מן העליונים, והגוף מקורו מן התחתונים. בכוחה של הנשמה להעלות את הגוף אל מדרגתה הנעלית. זאת אומרת, כל אחד יכול לעלות את גופו למדרגת הנשמה. אמרו ריבותינו זיכרונם לברכה במדרש רבה, פרשת בראשית, י' ד' פסקה ג', וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה. כתוב בשני יהודין, וייצר, וו, יוד, יוד, צדיק רש, לעומת בעלי חיים שכתוב וייצר ביוד אחת. שתי יצירות, יצירה מן התחתונים ויצירה מן העליונים. באור הדבר, בעת שברא הבורא את הבריאה כולה, ברא אותה מחולקת בשני חלקים, עליונים ותחתונים. הדומם והצומח והחי מהתחתונים. המלאכים, הסרפים וחיות הקודש בחלק העליונים. ואחר אשר ברא את העליונים בפני עצמם ואת התחתונים בפני עצמם, אז ברא בריאה אחת שהיא מורכבת הן מן העליונים והן מן התחתונים. והבריאה הזאת היא האדם. הנשמה שבקרבו מקורה מן העליונים, והגוף שלו הוא מן התחתונים. הנשמה מכונה בשם שמיים, והגוף מכונה בשם ארץ. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בסנהדרין צדיק א', על הפסוק בתהילים נון, יקרא אל השמיים מעל ואל הארץ לדין עמו. יקרא אל השמיים מעל, זו הנשמה. ואל הארץ, לדין עמו, זה הגוף. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא קורא לגוף ולנשמה לבוא לדון עמו. ואיך הוא קורא לו לאדם? שמיים וארץ, שהוא מן העליונים ומן התחתונים. וזאת הכוונה, וייצר בשני יהודין, אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה. יצירת הגוף שמצד התחתונים זה ויפח, זה מצד התחתונים, ויפח באפיו נשמת חיים, זה יצירת הנשמה מצד העליונים. אז וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, זה הגוף מן התחתונים, ויפח באפיו נשמת חיים, זה יצירת הנשמה מצד העליונים. התואר אדם שייך דווקא למי שמורכב מהרוחניים וחומריים, מהעליונים והתחתונים, נשמה וגוף. וזה אינו נוהג אלא בבני ישראל, כי נשמתם חצובה משורש קדוש, שהוא ממש חלק אלוה ממעל, מה שאין כן אומות העולם, שנשמת חייהם חצובה
משורש בלתי קדוש, ולכן הם ארציים וחומריים, ובמעט, כמעט, אין הבדל בינם ובין בעלי החיים, אשר בשר חמורים בשרם, בזרמת סוסים זרמתם. שבו פה עם החמור, עם הדומה לחמור. וכה שאמרו, אין להם נשמה לגויים, אלא אותה נפש חיה שיש גם לבעלי חיים. וזה פירוש מה שאמרו בבבא מציע עקוף יוד דלת. אתם קרויים אדם, ואין עובדי כוכבים קרויים אדם. אז היחידים בבריאה שהם בגדר אדם, שיש להם נשמה ממקור קדוש, חלק אלוה ממעל, זה רק ישראל. לכן הכוזרי בספרו אומר שיש חמש דרגות בעולם. יש דומם, צומח, חי, מדבר, ויש ישראל, הדרגה החמישית הגבוהה. בהרכבה אשר היא מן הנשמה רוחנית ומן הגוף החומרי, זוהי הרכבה מצד היצירה. אבל מצד הבחירה, כיוון שהנשמה רוחנית, נשמה להעלות את הגוף אל מדרגתה כמדרגת אליהו הנביא, ועל ידי זה גם הגוף עצמו יזדקך ויתעלה ויאיר ממש כמו אור הנשמה. והאדם המשיג מדרגה זו הוא דומה למלאכי השרת. והבחירה בזה היא ביד האדם בעודו בעולם הזה. ואם יזכה האדם שבעבודתו את בוראו בעולם הזה, העלה וזיכך גופו, עד כדי כך שיאיר כאור הנשמה בעולם הבא, יהיה דין גופו כדין נשמתו. והאדם הזה יחיה ולא ימות בעולם הבא. וידמה למלאכי השרת שאינם מתים. וכמו שאמרו בסנהדרין צדיק ב', צדיקים שעתיד הקדוש ברוך הוא להחיותם, אינם חוזרים לעפרם. ולא זו בלבד, אלא שבעולם הבא תגדל מעלת בני ישראל יותר ממעלת מלאכי השרת. שערי העולם הבא הוא הדבקות בשכינה הקדושה, בבחינת צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. דבקות בשכינה הקדושה היא דבקות ברוחניות, ואי אפשר לאדם שיהיה דבוק באור רוחני אלא אם הייתה ברירה בידו, אם לבחור בצד החומרי או לבחור בצד הרוחני. והוא מצידו בחר בצד הרוחני. על ידי זה הוא דבוק באור הרוחני, ובפרט כמו שלמדנו בשיעור הקודם, אם מחמת טבעו נטע אחרי הצד החומרי ביותר, והוא דחה אותו ביד חזקה ומאס בו, הוא בחר בצד השני, דהיינו הצד הרוחני, הרי בזה הוא נתדבק ביותר בצד הרוחני, וכך הוא דבוק בשכינה הקדושה בתכלית הדבקות. ומישהו דבוק בדבר, נקרא על שם הדבר שהוא דבוק בו. והוא מה שאמרו, בבבא בתרא עין ה', עתידין צדיקים
שנקראים על שמו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, היות והם נדבקים ממש בשכינה, אז הדבוק בדבר, הוא נקרא על שם הדבר שהוא דבוק. היום יש חתונה בעזרת השם. כתוב ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, ויקרא את שמם אדם. אז שניהם ביחד נקראים אדם. עד עכשיו הוא היה פלג, והיא הייתה פלג. ועכשיו הופכים להיות יצירה חדשה, אדם. אז נדבק, מי שדבוק נקרא שם, על שם מישהו דבוק בו. לכן עתידין ישראל הצדיקים, שיקראו על שמו של הקדוש ברוך הוא. ממש. והמלאכים יפנו אליהם בשם השם. באותה מידה, אשר התאווה החומרית בוערת בקרבו, והוא כובש אותה ומואס בה, באותה מידה הוא מופרש ומובדל ממנה, ובאותה מידה הוא רוחני ונבדל. כיוון שהוא מופרש ומובדל מן התאווה החומרית. ומהו פירוש קדוש? היינו מובדל ומופרש. קדושים תהיו, פרושים תהיו. קדושה זה לשון פרישות, הבדלה. בני ישראל הכובשים את יצרם בעולם הזה, יזכו להיות יותר רוחניים. ויותר קדושים ממלאכי השרת בעולם הבא. וזה שאמרו עתידין צדיקים שאומרים לפניהן קדוש. המלאכים בעולם הבא יקראו ליהודי צדיק כזה קדוש. כדרך שאומרים לפני הקדוש ברוך הוא. וכך מפרש הרשב"ם. מלאכים יאמרו, כדרך שאומרים לפני הקדוש ברוך הוא, קדוש. אז תראו זה פוטנציאל, יש לכל יהודי באשר הוא, להגיע למדרגות כאלה. ואנחנו רק בפרק הראשון, המשך יבוא. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל,